כל הזמן הלקוחות שואלים אותי מה אני הכי אוהב לעשות במנגל שלי, אז מנה ראשונה אני תמיד פותח בגוש של פיקניה. את הפיקניה אני תמיד לוקח בגוש בכוונה, זה כי אני חורט את השומן שלו, מניח על הצד של השומן עד שהשומן נצרב ונהיה קריספי והכי טעים שיש. אחרי הפיקניה אני בעצם עובר לפריין של הפרה שמנה פה, שזה מוצר חובה, לוקח אותו עם עצם, אחרי העשייה שלו באזור ה-6-7 דקות, מנתק אותו מהעצם, פורס סלייסים על הבוטשר. תמיד יש 2-3 בנות שלא אוכלות שומן במנגל ומאוהבות פילה שהוא רך בלי שומן. הפייבוריט שלי, כמו שאתם כבר יודעים, שזה הפלט איירון, זה תחמיצי, מלא טעמים, אוכלים אותו מדיום, זה חובה. חטיפי אסדו, טעם שומני, ביס מתפוצץ בפה, מומלץ בחום. תשנושים אחרי שכולם כבר בעצם סבו, עכשיו רק טיפה נותנים להם לנשנש תוך כדי שמדברים עם האלכוהול, עם העניינים. קבב המשק, כי זה הקבב הכי טוב בארץ, ואתם כבר יודעים. יש לנו פה כנפיים לשרוף קצת הפחמים שנשארו לנו, עמודי פרגית במרינדה הכי פשוטה שיש, גרילוף, מלח פלפל, שמן זית, לא צריך יותר. פינאלה שלנו שזה חלאויה.